הסוכנות הביטחונית, כוחות הביטחון חיסלו הבוקר 9 מחבלים בג'נין בעקבות מידע מודיעיני על חוליית מחבלים של הג'יהאד האיסלאמי. הרשות הפלסטינית הודיעה על הפסקת התאום הביטחוני עם ישראל, בג'יהאד מאיימים בתגובה ובישראל נערכים להסלמה. התגובות לתוכנית שר המשפטים לוין, יממה לאחר מכתב הכלכלנים, חברת הייטק ראשונה, פפאיה גלובל, הודיעה על הוצאת כספיה מישראל בעקבות התוכנית המשפטית המתגבשת. שתי קרנות הון סיכון נוספות בשווי מאות מיליוני דולרים הודיעו על צעד דומה. איתות מאירופה, הנשיא הרצוג נפגש עם נשיאת הפרלמנט האירופאי רוברטה מצולה וקיבל מסר על תוכנית לוין, אנו חולקים את הערכים המשותפים על דמוקרטיה ושלטון החוק, אף פעם אי אפשר לראות אותם כמובנים מאליהם. יום השואה הבינלאומי ביום שחרור מחנה ההשמדה אושוויץ. ברחבי העולם יצוין מחר יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. הנשיא ביידן צפוי להודיע על סיוע בסך 5.8 מיליון דולרים לניצולי השואה. שלום לכם וערב טוב, ושלום גם לך, שירית אביטן כהן. שלום לך, מיכאי, אתה לי. מה נשמע? בחסות המתיחות הביטחונית. טוב, נקווה שישאר ככה. אנחנו תכף ננסה, בהמשך נסביר לצופנו למה את מתוחה, וננסה לארגן לך פה הרגעה. אם אפשר, אנחנו נמצא הכתבים מהמוסף השבועי של יום חמישי, מיד יהיו כאן הכתב הצבאי של מקור ראשון, נועם אמיר, והוא זה שינסה להרגיע אותך. הוא לא פסיכולוג, אבל הוא אולי בהיבטים צבאיים, הוא ירגיע. הוא ידבר על פעילות צהל בג'נין, והיא אומי התגובה של הפלסטינים. אנחנו ממש מתחממים לנגד עינינו ברגעים האחרונים. כן, תהיה איתנו מרב ארלוזורוב, מדה מרקר, בעניין מכתב הכלכלנים, בכירי בנק ישראל, כל מיני עניינים כאלה של התחום הכלכלי בישראל שמאיים אולי קצת משהו נגד המהפכה המשפטית, הרפורמה. יהיה איתנו חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד, פרופסור יובל אלבשן, שידבר איתנו על למה המזרחים מתייחסים כמו שהם מתייחסים לבית המשפט העליון, וגם עקיבא נוביק, מתאגיד השידור הציבורי על ההסקט, המכונה וסקט בלעז, איך אומרים? פודקאסט, נכון? ברור, כן. נכון, סליחה, לא קפץ. לך תזכור, זה פודקאסט שיש בתאגיד ומדבר על זווית אחרת, על זיכרון השואה, אני לא יודע מה יהיה בשנה הזו, אבל בשנים קודמות, לפחות בשנה שעברה, אני זוכר את זה כחוויה מעניינת. אז יש לנו מתיחות ביטחונית, אבל שנייה אחת, פוליטיקה, אפשר לגזול אותך מהמתיחות הביטחונית? את באמת, עכשיו אני מסתכל עליך, את נראית לי כמו בן אדם שהוא מתוח ביטחונית. ככה נראית מתיחות ביטחונית. אז זהו, אז אני עם אוזן פה עם מה שאנחנו נדבר עליו, על אריה דרי, שמתראיין הערב בכל האולפנים, ובעצם לראשונה מאז שהוא פוטר מהממשלה על ידי נתניהו, ואני באוזן אחת עם הבית, ההורים שלי בסדרות, ואנחנו מנסים להבין איך הם, אנחנו רוצים שהם יגיעו לירושלים ולא יישארו שם. אבל זה באמת אשכרה עובד ככה שאם רק יש איזה חשש לאימות כבר אז שולפים אותם? כן, ההורים שלי מבוגרים, בני 70, 80, לרוץ למקלט בטווח של 20 שניות התראה, אני מתארת לעצמי שזה לא קל לאף אחד עם ילדים ולמבוגרים שם. לגמרי. אנחנו באמת, זה מכניס לפרופורציה סביב החוויה הזאת. שנייה בכל זאת נעבור לאריה דרעי. המעט שאנחנו רואים, או שומעים בעיקר, מה שהוא הולך לומר, יש לי, עומד לי על קצה לשון, אבל אני אתן לך את זכות הבכורה, איך את מאפיינת את הרעיונות שלו, ממה שאנחנו מתעדכנים אודותם בטרם שודרו? אדם אופטימי. כן? כן. הוא היה מאוד פסימי כשהוא ראה את פסק הדין, הוא לא צפה את העוצמה, הוא לא חשב שיסגרו לו את הדלת מכל כיוון, והוא חושב שזה יהיה הרבה יותר פשוט. אבל הערב, אני חושבת, המטרה שלו זה להגיד, אני כאן, אני לא הולך לשום מקום, ואני עוד רגע חוזר. זהו. מה דעתך? לא, האמת שרציתי לומר משהו אחר, אבל אני מקבל את הניתוח שלך, ולכן אגנוז את שלי ולא אשתף אתכם בו. למה? נשים חצי לא, זה אני אשמע לי קצת כמו יללנות כזאת. אני אומר, על החלק הזה של, שהוא מדבר על, שוב, אנחנו ראינו בינתיים ציטוטים מסוימים בכתב, אז ממש זה לא הכל, ולא רוח הדברים באמת באופן מובהק, אבל זה שהוא קצת מאשים את יריב לוין, שהוא עשה את המסיבת עיתונאים שלו והציג את הרפורמה המשפטית ערב לפני אותו, לא יודע, זה נשמע לי קצת בחיינות, הרי למה? פסקי הדין לא היו כתובים כבר עוד לפני אותה מסיבת עיתונאים של יריב לוין, זה היה משנה משהו, מישהו מהשופטים עם יריב לוין היה אומר, חבר'ה, אין, הכל נשאר כרגיל במערכת המשפט. שאלה טובה, כי אנחנו, אני לא יודעת, פרשנים פוליטיים, משפטיים, דיברו על זה שעילת הסבירות תככב שם, נכון? המינוי לא סביר, ולכן הוא ייפסל. וצדקו מאוד חלקית. אבל אז הכניסו את השתק השיפוטי, נכון. משהו שאף אחד לא צפה ולא דיבר עליו כאיזה, כעל אופציה מוחשית, ואת זה אולי השר לשעבר דרעי חשב שהוא יוכל
יכל היה למנוע אם התוכנית הזאת לא הייתה מוצגת ערב קודם, אנחנו לא נדע לעולם כנראה. לא יודע, האמת שזה לא, בהיגיון זה לא מסתדר. לא מסתדר, כי לא כותבים פסק דין כזה ארוך דקה לפני. אני עודה ותוודא, אני משפטן מאוד קטן, ונראה לי שאפילו לא פגשתי מעולם את המושג השתק שיפוטי עד שזה יצא בפסק הדין, אני חושב שלא הכרתי אותו. אבל פעם אחת אתה מכיר את זה וקורא ולומד את האירוע, זה סופר סביר. נשמע הגיוני מאוד. מאוד, מאוד. וזה דופק את דרעי הרבה יותר, אגב, כן? למור. קהילת הסבירות היא פלואידית, והשתק השיפוטי זה חבר'ה, זה אדוני, אתה שיקרת לנו, אמרת משהו. רגע, מיכאי, אבל בוא נגיד משהו אחר. הרי סיפור השתק השיפוטי מדבר על זה שאריה דרעי באותו משפט כשקבעו לו את הסדר הטיעון, הוא אמר, אני לא יחזור. אבל אחד הוא לא אמר את זה מעולם, אמר את זה השופט. דבר נוסף יותר מזה, יום אחרי הוא כבר יצא והתראיין ואמר אני חוזר, כן. והיה ברור שהוא התפטר לזמן קצור. לא, יום אחרי זה 24 שעות אחרי שהשופט חתם על אותו הסדר. ברגע שהוא היה זקוק, אני מאוד מעניין אותי, אמרתי את זה כבר, אפילו פה לפני כמה ימים. האיש שהכי מעניין אותי היה זה אותו שופט בבית משפט שלום, כל הזמן ברח לי השם שלו. מה הוא חשב? האם הוא חשב שדרעי הולך להתפטר לתמיד או לא? אפשר לחבר אותו למכונת אמת. אם הוא יגיד שזה באמת היה חשב שזה לתמיד, שדרעי לא יחזור, ואם הוא לא, אם הוא מבין שיש פה איזה דרך לחזור, אז שדרעי יחזור. הוא, זה בעיניי שאלה מאוד פשוטה. נכון? אבל אנחנו עוברים באמת עכשיו לעניינים הביטחוניים, ובמעבר אחד אנחנו עוברים שלום לנועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון. שלום לכם, ערב טוב. נועה, מה קורה באמת עכשיו? תרגיע לי בבקשה פה את היהודיה הזאת. אני לא יודע אם אני יכול להרגיע את שירית ספציפית, אני יודע ששירית משפחתה גרה בסדרות, והלילה הזה הדרום הוא על הכוונת של רצועת עזה. אני עדיין לא יודע להגיד לכם אם האיומים מרצועת עזה ימומשו, אבל מי שמכיר את תושבי העוטף יודע שלא צריך אזעקות צבע אדום כדי להכניס אותם שם לחרדה, מספיק שיש אווירה, זה כבר מאיר שם את הבפנים, את הפוסט-טראומה, ולכן גם אם אני אומר הערב מילים מרגיעות את תושבי הדרום, אני לא בטוח שאני באמת אוכל לסייע. אבל רגע, נחזור אחורה, נועם, מה קורה הבוקר בג'נין, ואיך זה משליך לאיזושהי התפתחות שאנחנו מדברים כבר עכשיו גם על הפסקת התאום הביטחוני עם ישראל של הרשות הפלסטינית? תעשה לנו סדר בדברים. נכון, מה שקורה בעצם זה ששבק מביא בימים האחרונים מידע מודיעיני על חוליה של שלושה פעילים ששייכים לג'יהאד האסלאמי, שהכוונה שלהם היא להוציא כבר בסוף השבוע הזה פיגוע מאוד מאוד משמעותי, נקודתי, שמכוון ליעד מסוים. אנחנו לא יודעים איזה יעד ומה הפיגוע, נכון? נכון, אבל אנחנו כן יודעים לומר שהיה אמור להיות כאן אירוע, שאם חלילה היה מתממש, אז זה לא רק עוד פיגוע אחד במספר הפיגועים שאנחנו סופרים, זה לא רק עוד קורבן או שניים או יותר, זה אירוע שהיה אמור להסלים את כל האזור מחדש, אפילו לפתוח את אירועי הרמדאן. עכשיו יש איזשהו קטע עכשיו בתוך מחנה הפליטים בג'נין, שמחפשים את החוליה הראשונה שתצליח להוציא את הפיגוע, כי מערכת הביטחון מסכלת ומונעת הרבה מאוד פיגועים. אנחנו כאילו בתקופה שקטה, אבל ממש לא, גל הטרור הזה ממש לא הסתיים, והסיבה היחידה שאנחנו, ברוך השם, לא סופרים עוד ועוד קורבנות, זה רק בגלל סיכולים וחיסולים והצירה של הטרור. זה לא אומר שהוא נגמר. עכשיו, ברגע שמגיע מידע מודיעיני כזה, אי אפשר להתעלם ממנו. ויחידות מיוחדות מכינות תוכנית פעולה שקיימת. היא קיימת אך ורק לאירועים חריגים, והאירוע הזה הוגדר כחריג. ועם כוחות מאוד גדולים, מסתערבים, פעולות תחבולה, שבאמת היו יכולים לפאר פרק פתיחה של עונה טובה מאוד של פאודה, הם יוצאים לתוך לב מחנה הפליטים בג'נין, אירוע שהוא מאוד מורכב ומאוד זהו, קשה. איך אתה מסביר את זה? אנחנו כמובן מחזיקים אצבעות, שמחים, גאים באנשינו ומאחלים להם רק המשך הצלחה. איך זה קורה שפעם אחר פעם נכנסים פנימה באמת למחנה פליטים בג'נין, או אחד המורכבים ביותר, ומצליחים לעשות את זה כל כך חלק, כניסה, ביצוע ויציאה? אז בוא, זה נכון שאנחנו יושבים היום ומחמיאים לכוחות הביטחון, אבל אני מזכיר שזו אותה מערכת ביטחון שלא הצליחה להיכנס לג'נין עד לפני שנה. ובגלל שלא נכנסנו לג'נין, בגלל עוצמות האלימות שיש שם, בא עלינו גל טרור מאוד מאוד קשה, היה צריך לעשות הרבה מאוד פעולות, כדי שמה שראינו הבוקר יתקרה, ונצא משם גם עם הצלחה, גם בלי נפגעים, וגם עם אירוע שגורם בצד השני להרבה מאוד נפגעים. אנחנו כבר סופרים 10 הרוגים, ואחת מהם היא בלתי מעורבת. עכשיו, תראה, להגיע לסיטואציה כזאת, זה תוכנית עבודה מאוד ארוכה שדורשת הרתעה מאוד משמעותית, הבאה של מודיעין מאוד ממוקד, וגם כוחות מאוד מאומנים, יחידות מאוד מיוחדות, זה לא לוחמים רגילים,
שיודעים לבצע פעולות כאלה. וזה באמת מה שנקרא השיא של מערכת הביטחון בהתמודדות שלה עם ג'נין, וזה בא לידי ביטוי בין היתר בפעולה המוצלחת הבוקר. ונועם, אם אנחנו מדברים על הפסקת התאום הביטחוני, מה זה בעצם אומר? איך זה משליך על חיינו מעתה והלאה? תראי, על חיינו זה פחות ישליך, זה יותר ישליך על העבודה הקשה של כוחות הצבא והשבא, כי בסוף צריך לזכור, אירוע מהסוג הזה הוא חייב תאום ביטחוני, הוא צריך תאום ביטחוני, אני לא יודע אם להגיד את המילה חייב זה נכון, הוא צריך תאום ביטחוני כדי להסביר למנגנוני הביטחון הפלסטינים, אל תתערבו באירוע הזה, אנחנו נכנסים, זוזו הצידה. עכשיו, בין היתר, אחת הסיבות שהתאום הביטחוני הזה הצליח לאורך הזמן, זה בגלל שבאמת הייתה להם יכולת לשלוט על השטח. במקרה של צפון השומרון, אין להם יכולת לשלוט על השטח. אבו מאזן איבד שם את השליטה בצורה מוחלטת. זאת אחת הסיבות שבאה עלינו גל הטרור הזה. מי שכרגע מחזיר את המשילות בתוך צפון השומרון, זה צה"ל, עם שב"כ וכוחות מיוחדים, כמו שראינו היום וכמו שראינו בפעולות בעבר. לכן, כרגע איומים על הפסקת תיאום ביטחוני, זה לא אירוע טוב, כי זה אירוע שמביא הסלמה בשטח. ובמיוחד, אם אנחנו מדברים לקראת חודש הרמדאן, שאמור להביא בעצמו הסלמה מאוד מאוד משמעותית, אז יש לנו פה אירוע גדול, אבל בוא נודע על האמת. מתי פעם הם היו צריכים איזשהו תירוץ כדי להוציא פיגוע? הם לא באמת היו צריכים הפעם להפסיק תיאום ביטחוני כדי להכין את הפיגוע המשמעותי שהיה אמור לצאת אם לא היו מחסים את השלושה האלה ועוצרים חלק מהם. ולכן, עם כל הכבוד לאבו מאזן, הוא צריך תמיד לזכור שתיאום ביטחוני זה קודם כל אינטרס שלו. אחר כך זה אינטרס שלנו. לא צריך להמעיט בערכו של התיאום הזה, אבל גם לא צריך להפוך את זה לאירוע. תראו, אירוע הוצאת הצעיר הדרוזי מדלית אל כרמל, טירן פרו, זה אירוע שהוא תוצר של תיאום ביטחוני. ברגע שהאירוע הזה קורה והם יוצרים קשר עם צה"ל, אז צה"ל יודע להתמודד עם אירוע מהסוג הזה. אם חלילה מחר מישהו נכנס לעשות קניות בצפון השומרון, בג'נין, והוא יזוהה שם כישראלי, אוקיי. יהיה קשה מאוד להוציא אותו, בעיקר כי אין תיאום ביטחוני. תודה. אז כן צריך להתייחס לזה ברצינות. תודה רבה, נועם אמיר, פרשן צבאי, מקור ראשון. נקבל בשורות טובות. ערב שקט. ערב שקט, תודה. ופוליטיקה עכשיו איתנו אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. אתרה, ערב טוב. שלום חברים, ערב טוב. אז ברקע אריה דרעי כבר מתחיל להתראיין הערב. מה המטרה שלו בעינייך בראיונות האלה? א', אפשר לתת את הכותרת שובר שתיקה לאריה דרעי. הוא בהחלט הרוויח אותה ביושר, מה שנקרא. מאז הבחירות הוא לדעתי, הוא לא התראיין, הוא לא דיבר, לא על החקיקה שתסדיר את מעמדו, לא על הביטול של בג"ץ, חוץ מהצהרות כאלו ואחרות. אני חושבת שהגיע הזמן ויש לו הרבה מה להגיד. חלק מהדברים שיש לו להגיד, חוץ מכמובן מה שהוא עבר, זה גם על הסיפור מה שיקרה בעתיד. זאת אומרת, ברור שהוא עם העיניים קדימה. עכשיו, אני לא בטוחה שזה הצעד החכם. זאת אומרת, בסוף, אם עכשיו, ואני יודעת שעובדים על זה, אנחנו כולנו יודעים שעובדים על איזושהי חקיקה שתצליח להסדיר את מעמדו מחדש, אז יש פה, אז שוב פעם, כמו ביטול עילת הסבירות שהזכרתם אותה מקודם, שגם בה נפנפו אנשי הקואליציה, אולי הייתי מחכה עוד קצת עם הרעיון של אריה דרעי, אבל מבחינתו ההכרעה התקבלה, והוא כמובן קיבל אותה, ואני גם מבינה שיש לו הרבה מה להגיד עליה. לא, אבל מה זה אומר? זו תוצאת קיטור, כי באמת, אם הוא חושב אסטרטגית, אולי באמת נכון לא לשתוק, אנחנו קיטוני זה בניגוד לאינטרס שלנו, אבל נכנס לראש שלו ושל אנשיו. אולי חכה, תשנו את עילת הסבירות, למרות שאני גם לא מבין משפטית איך זה בדיוק עוזר לו, בהמשך לשיחתנו מקודם על ההשתק השיפוטי. אבל נגיד שכן, אז תהיה בשקט, חכה כאילו לפתרון של עילת הסבירות, זה יהיה ארוך, כן? ודאי זה עניין של חודשים, נכון? לא, אני לא חושבת שזה חודשים, אני חושבת שתראו, יש פקק חקיקה בכנסת מטורף שרק הולך ויחמיר, זאת אומרת, ב-15 לשני, פג התוקף של ההוראות שעה של התקנות שהוערכו מתוקף מערכת הבחירות. יש תקציב מדינה שצריך להביא, וכמובן שלא מדבר על הסעיפים הקואליציוניים, שהם אחד אחרי השני עוצבו בזמן, בדדליינים של 30 ו-60, ומהשבעת הממשלה להעביר אותם. וכמובן הרפורמה המשפטית והחוק של אריה דרעי, יש פה צוואר בקבוק מטורף.
אני, ברור שבסדרי העדיפויות החקיקה של דרעי תוקדם, אבל ביטול עילת הסבירות לא תספיק פה. זאת אומרת, עובדים עכשיו על חקיקה, אם שמענו על חוק יסוד השפיטה, שינוי סעיף 15 א', אם שמענו על, ראש ממשלה חליפי לא רלוונטי, אבל שינוי גם החברות בקבינט, כל מיני סעיפים כאלו שעכשיו עובדים עליהם ומנסים למצוא את הפתרון המשפטי, להבנתי עוד אין נוסח אחד שמוחלט, הפוך, יש כמה נוסחים שמנסים לחשוב ולדון בהם בהתייעצות עם משפטנים, מה יהיה הדבר הכי נכון להביא אותו שגם לא יבוטל שוב פעם בבגץ. אתה רב, בואי נוסיף עוד משהו לתוך השיחה שלנו ולבלגן, כן, שבקואליציה ולעומס שם, חבר הכנסת דוד ביטן התבטא היום נגד סגירת התאגיד, בואי נשמע אותו. אני חושב שצריך לבוא ולראות מה הפגמים שאנחנו חושבים שקיימים בערוץ הזה כרגע, ולנסות לפתור אותם, ולא לסגור אותם באופן מוחלט. זה לא נותן שום דבר כרגע. אגב, אני נזכר במשהו שאני לא יודע אם אתן זוכרות, אני חושב ששלושתנו אז היינו כתבי כנסת, ביטן היה הוא מגדולי המתנגדים להקמת התאגיד. אתה זוכר את האירוע הזה? אני לא זוכר. הוא קרא לשאול אמסטרדמסקי, שרק הוא גויס אז מדמרקר, הוא אמר, האמסטרדם הזה, לא... לא היה איזה... אז מה, זה פוזיציה, אתה אומר? לא יודע, אני אומר, זה מאוד מעניין, הזווית החדשה שביטן פה תופס. וגם השאלה זה גם כמה הוא רוצה, כמה הוא בעצם מתבטא נגד תוכניות של נתניהו ואנשיו, כי הוא יכול, כי הוא לכאורה יושב על הגדר, וכמה הוא באמת יפעל נגד בכנסת. מה דעתך? אי אפשר לנתק את זה, זה נכון, אבל אני חושבת שהוא לא היחיד, זאת אומרת, אני לא רואה, ואולי אתם תחשבו אחרת, אבל אני לא רואה לא את אופיר אקוניס, ולא את מירי רגב, ולא את יולי אלדשטיין לצורך העניין, מצביעים נגד סגירת התאגיד, נגד סגירת... לא, אופיר אקוניס ומירי רגב לא, אבל אופיר אקוניס ומירי רגב לא, אבל יולי אלדשטיין עשוי, הוא מהממורמרים, הוא מכועסים לנתניהו. יכול להיות, דני דנון. הוא רוצה למצב את עצמו כליברל, נכון? דני דנון, יכולים להתרקם פה זה הבא. אני לא רואה את המצביעים בעד סגירת התאגיד, זה לא נשמע לי תרחיש שמסתדר לי עם האנשים ועם האידיאולוגיה שלהם ביום יום. עכשיו, האם זה ישתנה? יכול להיות, תראו, אני גם לא רואה הצעה, לא ראינו הצעה של השר קרי, שאני מבינה שגם קצת נדחה בכם בשבוע, שבועיים, הבאת הרפורמה שלו, אני לא רואה אותה, היא לא אמורה לבוא לכנסת, זאת אומרת, להבנתי זה אמור להיות משהו יותר בתקנות דרך המשרד, בקיצוץ תקציב, ולא ממש הצבעה שצריך לעשות אותה בכנסת. עכשיו, האם יהיה לדוד ביטן יכולת להילחם על הדבר הזה? בוודאי, הוא יו"ר ועדת הכלכלה. זאת אומרת, הוא לא אומר דברים באלמה, זה לא סתם. יש לו את הכוח. אני חושבת שיהיה לו הרבה מאוד, יש לו את הכוח ויש לו את המשמעות לעצור או לעכב חלק מהסעיפים האלו, ואם אנחנו גם קצת ניכנס לתוך העניינים הפליליים, אז שלמה קרעי גם לא נחשב מהמחנה, נקרא לזה, בתוך הליכוד של דוד ביטן, הוא יותר מהצד, מהמחנה השני, מה שנקרא, מהקבוצה השנייה, ויכול להיות שזה גם חלק מהעניין. גם יגיע לפיצוץ. כן, אתרה גרמן, מקור ראשון, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה. ו? חוזרים? תקשיבי, פורום קהלת. בבקשה. אני רציתי לדבר על הדבר הזה. שים לנו את זה לשולחן. את עירה למה שקורה השבוע הזה? קודם כל, אנחנו מכירים את הפורום, אני מכיר אותו בטח גם כעיתונאית שנים, נכון? כן, כמו פורומים אחרים. נכון. ברל כצנלסון. הקרן החדשה, אני חושב שהיא הגדולה מכולן, שהיא מתקצבת תחתיה הרבה מאוד ארגונים, שתמיד אני הייתי כתב לענייני מתנחלים במשך כמה שנים. ניזונתי תמיד, והייתי בקשר עם כולם מכל הסוגים. המכון הישראלי לדמוקרטיה עולה לי פתאום. אתה מקבל מהם דפי עמדה. אתה מקבל מהם, מזמינים אחרי לפגישות, לשיחות רקע, מציעים מרואיינים, מציעים אייטמים, זה עובד ככה. אבל פתאום בשבוע, שבועיים האחרונים, פורום קהלת, חוטף, אש מטורפת, כאילו מנסים להרער את הבסיס הלגיטימי שלו, נכון? אגב, צריך להגיד שמי שעשה להם את האוטינג הזה היה שר המשפטים בכבודו ובעצמו. יריב לוין אומר תודה לאנשי פורום קהלת שעזרו לו לנסח. מזכיר את אביעד בקשי, עורך דין שהוא מנהל את התחום המשפטי שם, ויריב לוין בעצמו אומר שהיה מעורב עמוקות בניסוח הרפורמה. אבל אני אומר, יש כאן בעיניי הרבה מאוד צביעות, וזה הדבר שקצת בוער בי, סביב עכשיו העליהום הזה על פורום קהלת. כי שתי טענות מרכזיות שאני רואה, הראשונה והמצחיקה מכולן, זה המקורות התקציביים של פורום קהלת. שהם
מקורות של כספים פרטיים מחול, מארצות הברית, יש גם שם של מיליארדר שרץ בשבועות האחרונים, ג'פרי יאס. לא הכרתי את השם הזה, מתברר שהאיש, אני חושב שהוא אחד מה-30 עשירי העולם. יהודי משלנו, שמרן, עם אינטרסים שונים ומשונים, אבל אין לו אינטרסים כלכליים כאן בישראל. ויש מתקפה מאוד מאוד גדולה של השמאל, איך אתם משתמשים בכסף זר, מביאים אותו לכאן ומשפיעים על האג'נדות שלנו, אלא שכל ארגוני השמאל שדיברנו עליהם קודם, אפשר להוסיף לזה גם שלום עכשיו, יש דין, ארגונים שבזמנו עסקו בכל ענייני העניינים המשפטיים מול המאחזים ביהודה ושומרון, הם לא רק שמתוקצבים מכסף זר, אלא מכסף של מדינות זרות. בסדר? זה כסף שבא מכספי מיסים של אזרחים, שמביאים אותם לכאן כדי להשפיע על האג'נדה, אזרחים זרים במדינות אחרות, להשפיע על סדר היום במדינת ישראל. אז זה קצה עוד יותר בעיניי בעייתי מאשר אדם פרטי. אני גם לא מת על זה שאדם פרטי מיכול ישפיע עלינו כאן, אבל כל עוד לא חוסמים בכלל כניסה של כסף זר, זה דבר אחד. ודבר שני, זה הטענה שהיא הבסיס שלה, קצת הוא מקרטע, זה שאומרים, אתם משפיעים, אתם באמת, הנה, שומעים את שר המשפטים אומר בקולו, את המסמכים שלכם, הניירות שלכם, בסוף נכנסים לחלק מהצעות החוק. הידד להם. בואו אתם תתכבדו רבותיי משמאל, תצליחו להביא לאותו מצב, ותעשו את שלכם. עמיחל, תדאג, הם עשו את זה, הם עשו את זה. כשהשמאל בשלטון, מי שמכתיב להם את דפי, את ניירות העמדה זה ארגוני שמאל, וכשבימין זה כנראה פורום קהלת וארגונים דומים. אז אני אומר, בעיניי זה פשוט לגיטימי באותה מידה, לא ש... לגמרי. כן. ומצטרפת אלינו לשיחה, מירב ארלוזורוב, פרשנית בחירה דה מרקר, ערב טוב. ערב טוב. אני יכולה להעיר על מה שאמרת? זהו, תיארתי לעצמי שתרצי, אז קדימה. אני חייבת לתקן את העובדות. קודם כל, יש כאן אירוע, קודם כל פורום קהלת הוא פורום חשוב, בתחום הכלכלי הוא בעיניי פורום מאוד חשוב, מיכאל שראל עומד בראשו, כלכלן לגיטימי, רציני, אנחנו יכולים באמת להתברך בקיומו של הפורום בהיבט הזה. הוויכוח כאן הוא כמובן בנושא המשפטי דמוקרטי, אתם טועים בזה שלהגיד שיש הקבלה בין פורום קהלת לבין ה-think tanks האחרים מהשמאל, משתי סיבות, א', הוא by far מקבל הכי הרבה כסף מכולם, איכשהו החקיקה אומרת שזה סבבה שמיליארדרים תורמים, אני מזכירה לכם את התרומה האדירה של אדלסון, שמסי הקים עיתון שלם שתמך בראש ממשלה ותומך בו כל השנים, זה בסדר, אבל אם מדובר בתרומות מאיחוד האירופאי, אז כמובן זה כבר לא, אז שימו לב שה... זה לא בסדר, לא, אבל אגב זה לא בסדר, זה קורה. רגע, מאוד מותר לטובה. לא. היה חוק שאמר, בואו נסמן את התרומות האלה, שנדע מה מקורן, אבל אף אחד לא אסר אותן. לא, החוק, החקיקה אומרת שאסורים, זה ההצעה כרגע. וחוץ מזה, הדבר הכי נורא, רגע, הדבר הכי דרמטי, זה לא שום think tank שמשפיע. פורום קהלת כתב את החקיקה של יריב לוין, הוא החליף את משרד המשפטים. מירב, את לא מכירה בהצעות חוק שנכתבו על ידי ארגונים? זה כל הזמן קורה. מעולם לא קרה שחקיקה שבאה לשנות את המשטר בישראל, הופרטה לקבלן חיצוני, ולא נעשתה בידי עבודה ממשלתית. באמת, אני בכלל לא מבינה לכם שזה לגיטימי. לא, אני לא אומר שזה לגיטימי, אני לא מת... לא, אני לא מת על זה בכל כל המידה, אבל אני אומר, קודם כל, יש פה שני אנשים במצטבר לשירית ולי, יש 15 שנה של הסתובבות במסדרונות הכנסת וכהונה ככתבים פרלמנטריים, ככה זה עובד, ככה זה עובד, הח"כים עמוסים, בוודאי שכן, זה קורה אצל כולם, דרך לוביסטים. אני מנסה להיזכר בהצעת החוק שקיבלתי מקרן ברל כצנלסון ביד, וחברי כנסת קיבלו אותה בכנסת הקודמת. בכל ענייני החקלאות, בכל הלובי החקלאי, ברור שכן, זה קורה כל הזמן. זה לא נכון, לא היה מעולם שסטר בישראל הגיש חקיקה שבמקום שהיא חקיקה ממשלתית היא חקיקה פרטית, זה אירוע חסר תקדים. מאחר והשר הזה, גם אם אני ואת ושירית לא בחרנו בו, השר הזה יש לו שתי עונות במוח מתפקדות, והוא יכול בסוף להגיד, אני רוצה... אתה הפרטת את ממשלת ישראל. לא הפרטתי כלום, הוא השר, יש שר. אני לא חושד ביריב לוין כאדם שהוא חסר ביטחון עצמי או עמוד שדרה, ואם איזה שתי שורות באותה הצעה לא יראו לו, שהוא יתבייש למחוק אותן. אני חושב זה להתמקד בדבר הלא נכון, זה לא דבר חשוב. כי הממשלה, מנגנוני העבודה הממשלתיים, לעולם לא היו מוצאים מתחת ידם חקיקה כזו. אלא אם אתה הולך באמת לקבלן חיצוני להפרטה. מירב, אבל יכול להיות בעיניי... שמחליפה את ממשלת ישראל. זה אירוע שאין... מירב, אבל בדיוק אני רוצה להמשיך אותך. יכול להיות בעינייך שמשרד המשפטים, אנשי המשרד, הפקידים, אנחנו אוהבים לקרוא להם,
יסנדלו מבפנים את שר המשפטים בהצעות חוק, כי זה מה שקורה היום. שר המשפטים צריך ללכת לקבלן חיצוני, כי האנשים שלו במשרד תוקעים אותו. לא נכון. ממשלה היא ארגון רציני. כשיש הצעת חוק ממשלתית, היא עוברת את כל תהליכי העיבוד בתוך הממשלה. כל המשרדים מחווים דעה, יש back and forth, כל אחד מוסיף ומוריד, ובסופו של דבר מתקבלת אחרי עבודת מתן מסודרת, מתקבלת הצעה שממשלת ישראל יכולה לעמוד אחריה, ולא גוף פרטי. עכשיו, אתם יודעים, אתם נחמצתם עוד נקודה. לא מדובר בסתם מיליארדרים, מדובר במיליארדרים שהם ימין רפובליקני שצוני, הייתי אומרת כמעט על גבול ההזוי. אנחנו רוצים, שאתם יודעים, העמדות הרפובליקניות זרות למדינת ישראל. כולנו חגגנו בקורונה את הארגון הזה ששמו קופות החולים, ארגון של ערבות הדדית, שהוקם בידי, באמת, אתה יודע, השמאל הסוציאליסטי בשנות ה-20, ועד היום אנחנו כותפים את פירותיו של ארגון המדהים הזה. נדמה לי שאין ישראלי במדינת ישראל שאינו שמח על כך. החשיבה הרפובליקנית זרה לנו, היא באמת, זה איזושהי קיצוניות אמריקאית מאוד יוצא דופן, שבכל העולם, אגב, כן. בכל העולם הליבה, כל הדמוקרטיה הליברלית, אנחנו לא ממש, אנחנו ממש חייבים לסיים. למה חייבים את זה כאן? מירב ארלוזורוב, פרשנית בחירה בדמרקר, אנחנו אומרים לך תודה רבה, האמת שזימנו אותך בכלל לדון בנושאים כלכליים וזה, אבל היה מעניין. נכנסת איתנו פה לפינה חשובה ומעניינת, נגיד לך תודה רבה. ערב טוב. תודה רבה. אני תשמעי, יש לי בעיה שאני חייב להעיר דברים על הזה, אז עוד שנעבור חבר הכנסת ניסים בטורי מהליכוד, אבל תגיד, היא תגיד. כמייצגת של השמאל עושה עבודה לא נכונה, מתמקדת בדברים הלא חשובים, הלא משמעותיים, לנסות לפסול את המקור של הכסף, דברו על העניין, דברו על הסוגיה עצמה, תתווכחו על הרפורמה המשפטית, ולא יודע, אני מצטער עליהם שככה ביניהם לא ישיגו הישגים משמעותיים. בינתיים הם מצליחים בו. צריכים לעורר ברחובות, זאת אומרת. ברחובות יש הרבה כוח, כן. ואנחנו אומרים ערב טוב לחבר הכנסת ניסים בטורי מהליכוד. ערב טוב לכם. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. אתה מהאנשים שחוששים מההשלכות הכלכליות של הרפורמה המשפטית, אם אכן תעבור עוד לפני שהיא עוברת, וכבר היא משליחה על חיינו ככה. אני לא חושב שעד כדי כך משליחה על חיינו. תראו, בכל ארגון, בכל זה הייטקיסטים, אני הייתי גם כן, נקרא לזה הייטקיסט, תוכניתן C, Visual Basic וכו'. הרבה שנים התעסקתי בנושא מחשוב. אני אומר לכם שבכל ארגון יש איזה 40% לפחות מהאופוזיציה, 40% מאוכזבים, אז יכול להיות שמוצאים מפגינים, אבל זה לא אומר על הכלל, על הכלל כולו. לא, אבל מאידך, אתה יודע, אז איפה הפגנת ההייטקיסטים הימנים? אוקיי, אז ראינו את השמאלנים, נתנו להם את החלק שלהם השבוע. יאללה, ביום ראשון תוציא לנו את ההייטקיסטים הימנים לרחובות. או ההייטקיסטים תומכי הרפורמה, נקרא את זה ככה. אבל תמיד, אתה יודע, ראית את ההפגנות שהיינו באופוזיציה, גם היו הפגנות יפות של האופוזיציה לשעבר שהיום בקואליציה. זה לא היה אותם מספרים, זה לא היה לא ראיתם את מה שקורה עכשיו ברחובות. לא, אני אגיד לך מה, לא, לא, היום סופרים את זה, אתה יודע, בחזקת 10. לא, אתה מעיף אותי פה לעץ נהדרת, אם ראיתם בימים האחרונים, כאילו את החיקוי של טלי גוטליב, שמצמצם, בסוף זה היה בן אדם שיצא עם הכלב. ככה היא אמרה, לא, אתה יודע, בוא נדבר על, מספרים היו שם. אני פספסתי ארץ נהדרת, עד שלה בארץ נהדרת לא עושים לי דמות, אני לא, אני מחרים אותה. אנחנו נדאג לזה. טוטלית. אבל לגבי הכמויות, תראה, אני צילמתי בפייסבוק שלי, אתה מוזמן לראות, עמיחי, אם אני אראה אותך בזרונות הכנסת, אני אראה לך את זה. אצטדיון של 80,000 צופים שוויינט דיווחו על זה, לא אני, לא ניסים ותורי ולא טלי גוטליב ולא הליכוד. אנחנו רואים שם 80,000 צופים במשחק כדורגל שוויינט התפעלו כמה צופים הגיעו. יש שם צילום של חצי קהל, תראה מה זה נראה, 40,000, תגיד לי אם זה יכולים להיכנס בתל אביב. תל אביב, קח אותה מקצה, קצה, מדרום הצפון, תכניס אנשים, זה לא יהיה 100,000. אני חושב שבהמשך להערת הסגירה שלי, לרעיון עם הרב ברלוזורוב, זה בהערת הפתיחה למה שאתה אומר, אתה מתמקד פה בדברים הלא חשובים. אם היו 20 או 30, היו 10,000 איש בכיכר, אתה יודע מה, ברחוב קפלן, לא 80 ולא 70, 10,000. היו 40,000. נגיד, לא משנה כמה, זה לא האירוע. בוא נדבר לגופו של עניין. עינת גזע היום. קדימה, אני תמיד בעד גופו של עניין. בסדר, אז הנה, אני רואה עכשיו את המספר, זה נראה לי יותר מ-10,000, אבל קטונתי. מירב גזע, יזמית הייטק, מי שהקימה את הסטארט-אפ שנקרא פאפאיה גלובל, אומרת, אני מוציאה את הכסף שלי מישראל, ואחרי השירית פה מדברת על עוד שתי קרנות גדולות, נכון? נכון. דובר במאות מיליוני שקלים. וואי, שאומרים, מטורף. לא, אמיתי, אתה לא, מטורף. אל תהיה ציני. אני אמיתי, אני לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה אני ציני. אני מכבד את מה שאתה אומר, תמיד, אבל אני אומר לך, הפעם הזאת, זאת טעות, פשוט הבחורה הזאת עזבה 6 פעמים ארגונים.
שש פעמים, סליחה, היא עזבה את הכסף שלה, היא משכה וזה, ואמר את זה עדי פרנסיס, אני חושב, מהקרישים, הוא אומר, הוא מגנה אותה על זה שלא כל פעם צריך לעזוב איזו השקעה בגלל אירוע. היא תמיד מאיימת, היא אימה שש פעמים, שישה אירועים שונים, אולי גם אימה לממשלה הקודמת, אגב, אני לא זוכר את זה, מתי זה היה בדיוק, אבל העובדה היא שבן אדם שש פעמים מאיים, אומרים, די חלס כבר, עזוב, זאב, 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 אמרנו, די, היא משתמשת ביכולות של הכלכליות לשימושים פוליטיים, זאת פרופוגנדה נטו, זה שטויות מה שזה, אתה רוצה, אני אשלח לכם את השש פעמים שהיא עשה את זה. תגיד, עכשיו, אנחנו רצים פה בין נושאים, אבל משהו שחשוב, אתה תרים את ידך ותצביע בעד תאגיד, סגירת תאגיד זה השידור. זה מה שרציתי לשאול. וואו. יפה. אני חושב שהשידורים צריכים להיות מאוזנים, גם אצלכם, אתם יודעים, בערוץ, אתם רואים שאתם מביאים איזון של דעות, ימין, שמאל, כולם. אז אתה בעד או נגד סגירת התאגיד? מה? התאגיד לא מאוזן? בכלל לא. קלמן ליבסקין, המגיש הבכיר ביותר בתאגיד, איש ימין מובהק, אמנם הוא לא ביביסט, אבל הוא איש ימין. עקיבא נוביק חברנו, שגם יהיה פה, ניתן פה ספוילר, יהיה איתנו בהמשך התוכנית, מגיש רצועת הלילה שם, איש ימין, גדל באופרה, אבא שלו, איש המחתרת היהודית, אני לא יודע כמה הוא יאהב לשמוע את הדבר הזה, להיזכר בו. הוא לא איש ימין, אתה יודע, הוא יכול למד אותי ואותך מה זה ימין. אתה צודק, אני לא יודע, אתה נתת תשובה בשאלה שלך. נו. אתה לא יודע עד כמה הוא יאהב את מה שאמרת, בגלל שהיום לא, זה מושל להיות ימין. לא, על ענייני המחתרת, על ענייני המחתרת, אבל עזוב, נו, חבר הכנסת ואטורי. מחתרת, אוקיי. לא, אז הבעיה שלך זה שפשוט אין מספיק ביביסטים בתאגיד, זה מה שאתה אומר, אין לנו, לא הביאו את... לא, עזוב, זה לא השיח, אתה מכיר אותי מספיק, זה לא השיח, אני לא חושב בצורה כזאת, לא צריך ביביסטים ולא צריך שיהיו שמאלנים, שיהיו אנשים כאילו שיתנו איזונים, זה אחד, האיזונים לא מספיקים שם לדעתי, יכול להיות שזה, אתה יכול לחלוק עליי, אבל זו דעתי. אני חושב שכן, יש בעיה עם זה שאנחנו צריכים להשקיע כספים. טוב, הצנזורה השמאלנית השתיקה לנו אותו, זה עדיין פעיל. הייתה פה תשובה מעניינת. לא, אבל האמת שהוא הפתיע אותי, כי הוא דווקא, יש פה אלמנטים ליברליים מסוימים. הייתי חושב שהוא לא יגיד, אני אצביע בעד סגירת התאגיד. הוא לא אמר, אני אצביע בעד, אבל זה... עד כאן, תא הכתבים, יעד המוסף השבועי.